אחיי ואחיותיי, אזרחי ישראל היקרים, חג שמח. ביממה הקרובה נחגוג בבמות הבידור, עם הפטישים, עם ספי הקצף, ודאי מחר בספורט הלאומי שלנו, המנגלים. גם אני אחגוג עם המנגלים. זה היום שבו אנחנו יכולים להיות גאים על כל מה שהשגנו ב-64 שנות עצמאותינו המופלאות. צבא חזק, כלכלה איתנה, טכנולוגיה פורצת דרך שיוצאת מכאן לכל העולם, לכל מחשב, לכל טלפון נייד חכם, לכל חדר ניתוח בעולם. וזוהי רק ההתחלה. יש לנו עוד הרבה אתגרים, אבל מההיכרות שלי עם העם הזה, אני בטוח שנוכל לכולם. ונעשה הכל כדי שביום העצמאות ה-65 יהיה פה טוב יותר. נשלים את הגדר בדרום, נסתייד בעוד כיפות ברזל, נעניק חינוך חינם מגיל 3, נפחית עוד יותר את יוקר המחיה. הכל כדי שנוכל לחגוג גם בשנה הבאה בביטחון ובאושר. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד. אז הנה מה טוב, שבת אחים גם יחד.